המיטה שלי. כי על המיטה שלי אני חולמת. אני בוכה, אני עושה אהבה. כשאני מזדקנת, אז אני אבוא למיטה והיא תרים את הגוף שלי. וכשאני אמות, הם יניחו את הגופה שלי על המיטה. היא יודעת את כל הסודות שלי. אני לא יודעת בדיוק מה זה בית. אולי בגלל שאף פעם לא הרגשתי שיש לי ממש בית. הגעתי למסקנה שגם הגוף שלי הוא לא הבית שלי, הוא פשוט בית זמני. ויש את הבית הגדול שזה המדינה. לי אין את שני אלה. אני חולמת עליו. הבית שלי שנולדתי בו, באקו, בעיר עתיקה, ממש מול הים. שאני עפה מעל המיטה שלי. שאני מתפצלת ואני הופכת להיות שתיים. אני יוצאת מהגוף שלי והנפש שלי בלילה, היא מרחפת שם בין כל החדרים. אני לא מרגישה שייכת. בכלל. אני מרגישה זרה. אני נודדת ממקום למקום. כבר לא משנה איזה מדינה. העיקר שאני ארגיש ביטחון. ופה אני לא ממש מרגישה ביטחון. אני מרגישה בתחושה שלי שאני רוצה פשוט לעוף, לצאת מהבית הזה. הוא לא מכיל אותי. הוא לא מקבל אותי. הוא לא מקבל את השפה שלי. הוא לא מקבל שאני פשוט ערבייה פלסטינית שחיה פה. אני מרגישה שהזרות היא כבר מושרשת כל כך עמוק, רודפת אותי בכל מקום. אני לא ארגיש בית כי אני לא יודעת מה זה ולא ידעתי מה זה מאז שהייתי ילדה. מבית שההורים גרושים, לעולם לא תרגישי בית. החלטתי מאז שהייתי בת 13 שאני לא רוצה משפחה. ואני מאוד מאוד מאושרת על ההחלטה הזו. אני לא מאמינה בעניין הזה של הזוגיות. זה חוזה של בעלות על גוף. על לב, על תשוקות, על נפש. אני של עצמי, כמו שבאתי לבד, חוזרת לבד. מוזר לי כשבן אדם אומר שהוא רוצה למות למען האדמה. אני לא מוכנה למות למען האדמה. אני דורכת מעליה כל החיים שלי. ובסוף אני פשוט מתחתיה, היא פשוט עוטפת אותי. אם אני אתייחס לאדמה בכבוד, היא פשוט תחבק אותי. ואם אני אתייחס לאדמה בקנאה עליה, היא תחנוק אותי. סבתא שלי הייתה מספרת שלפני שאנחנו יוצאים מהבית צריך לעצור לרגע, לנשום, לקחת את הזמן ואז רק אחר כך לקחת את עצמי וללכת כדי שאני אחזור לבית, כדי שהנשמה שלי תישאר שם ואני אחזור אליה.